לא ירבה. לא רואים נכון. היום אני אראה לכם איך להוריד GTA אייבי. סליחה. עכשיו אתם צריכים אתר הזה. לא, אני הולכת תל אביב לבד. האתר הזה יהיה בדסקריפשן. אני אשלח אותו. אז הנה ניכנס ל-Vice City. נלחץ. עכשיו אמרתי לכם בסרטון של או שהוא לא יהיה. תאריך סיסמה. אתם רואים? ואם יש הרמוניה, לא יודע למה הוא נראה שלי. what? נראה שלי באנגלית. אז אני מצטער. הנה GTA Vice City. עצר את הסיסמה הזה. הנה. הופה. סיסמה אבל זה בעצם זה. אוקיי? אני צריך להפעיל את זה. נחכה שזה יפעל. כל הכבוד רוזה! רוזה. שנייה אחרונה. אוקיי. זה מה נגיד. עכשיו זה נגמר. זה מה שאמור לתת לך את הדעת. תאריך לוחות על זה. יש כאן כל מיני נועם. לא לגעת בשום דבר. פשוט להפעיל את זה. ופשוט לחכות. אני אעזור לכם שזה יעלה. אוקיי. אנחנו נחכה שזה יעלה. שנייה. אוקיי. זה מה שאמור לפעול. אז נפעיל את זה. אפשר לסגור את זה. וזהו, הנה. כפי שאתם רואים. גוון, אתו, וייס. אז הנה. זה משחק מאוד ישן. יש גם את הסן אנדרס, שגם עליו אני אעשה הסבר. I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Okay. Show me some ID. והנה. Not the car. You don't need it anyhow. זהו. לייק, סאב, קומנט ויאללה ביי.